כל אחד מאיתנו צריך לתרגם את זה לחיים שלו. כל מה שאתה עושה בחיים, תראה איפה אתה עובד השם. כל מה שאתה עושה בחיים, אל תחפש איזה חופש, תחפש איפה אתה לוקח על עצמך את העול של התורה, את העול של יראת שמיים. כל המקבל עליו עוד תורה, מעבירים עליו עוד דרך ארץ. נכתב עליך להצטער. הצער שאתה עובר נכתב עליך להצטער. או שתצטער אותו שאשתך תצטער אותך, או שתצטער אותו שהבן שלך יהיה חולה, או שתצטער אותו בעבודה שלא תהיה לך, או שתצטער אותו בתורה, במצוות, במעשים טובים, באמונה. ומשה רבנו אומר, המלחמה שאני מחדיר בעם ישראל, בהתחלה שעם ישראל מתחיל להיות עם, זה צריך להיות עבדי השם. אני לא מתפשר בשום דבר. אני אשאר עוד 100 שנה בארץ מצרים, עוד 100 שנה תישאר העבדות, אבל נצא מארץ מצרים רק לעבוד את השם. אם זה לא לעבוד את השם, לא יוצאים. אם זה לא לעבוד את השם עם הצאן והבקר, הילדים, הזקנים, הטף, הנערים, כולם, אני לא יוצא. זה יסוד גדול גדול שאדם צריך לשים בחיים שלו. כל דבר, אתה עובר בית, איפה השם? יש בית כנסת, יש מקווה, יש חברה של יראת שמיים? כן. אין חברה של יראת שמיים, מה אני אעשה שם? מה אני אעשה שם? איך אני אהיה עבד השם במקום הזה? אדם הולך לעבוד במקום. איפה יראת שמיים תהיה לי במקום? איפה אהבת השם תהיה לי במקום? הכל גויים, הכל אנשים שלו יראה השם. כן, אני חושב, אני אעשה, אני מה יעשה? איפה הללו את השם עבדי השם? איפה הללו השם עבדי השם? איפה תעשה הללו השם עבדי השם? הרבה פעמים היצר הרע בא לאדם בכל מיני רעיונות, שאדם חושב רעיונות, אבל הרעיונות האלה הן לא נכונות. משה רבנו מוכן להקריב את עוד 100 שנה עבדות, אבל ללכת בקו האמיתי ולא להיות פוסח בין שתי הסעיפים, וללכת בצורה נכונה ובצורה אמיתית.